טוב, אנחנו היום נדבר על שטר. הכל הסוגיה של שטר. אז הגמרא רוצה ללמוד, יודעים שאפשר לקדש אישה בשטר? הגמרא שואלת, מאיפה אנחנו יודעים שאפשר לקדש אישה בשטר? הגמרא רצתה ללמוד מקל וחומר, מכסף. מה השטר שמוציא, אז קל וחומר שיכניס, מה שאין כן שכסף לא מוציא והוא מכניס, אז קל וחומר ששטר שמוציא שהוא מכניס. ככה הגמרא רצתה, והגמרא אמרה שאי אפשר ללמוד את זה, בגלל שיש פיחה. מה הפיחה? שכסף יכול להפעיל פיג'ון בהקדשות, בהקדש, מה שאין כן ששטר הוא לא יכול להפעיל, הוא לא יכול לחלל את ההקדשות, אז זה פי חי בקל וחומר, אז הגמרא לומד בי עקש אחר, והייתה ביציא, שכמו יש עקש בין שטר, בין גט לשטר קידושים, כמו אפשר לגרש אישה בשטר, אפשר לקדש אישה בשטר. עכשיו, על איזה שטר מדובר? אז רש"י אומר, שטר שאין פודים בו הקדש, אם כתב לגזבר שטר על מעות, פודים הקדש, אין הקדשו פדוי. דבעינון ונתן הכסף וקם לו. אז זאת אומרת שיש רשי, הפשטות של רשי, ככה רשבה הביא את רשי, שרשי אומר שמה היה פה הסיפור, שכותבים שטח התחייבוס. אני מתחייב לשלם לגזבר, היה פה אבא מיניה, שאני משלם, אני חייב, אני, זה הקדש. עכשיו אני רוצה לקבל את זה בחזרה. אז אני רוצה מדבר, מסתם מדובר פה על הקדש בדק הבית. זאת אומרת שאין פה קדושת הגוף, רק קדושת דמים, והוא הקדיש את השולחן שלו, והוא רוצה לקבל את זה בחזרה. אז זה מותר לפי התורה, מותר, אין פה שום איסור של, כמו בקדושת הגוף, להמיר את הקדושו. הוא יכול לפדות את זה, אז הוא פודה את זה בכסף. עכשיו, אין לו כסף. אז מה הוא אומר לגזבר? בוא נסתדר. אני אעשה לך פה שטר התחייבות, ואני אשלם לך מחר, ובינתיים אני פודה את הקדושו שיש, קדוש הדמים שיש בשולחן, ואני מקבל את השולחן בחזרה. כן? אז אומר הרשב"א, שלפי רש"י בא להגיד לנו, שאין, התחייבות לא יכול להפעיל שום פדיון. כן? אז הרשב"א מקשה על רש"י, אומר, אם זה ככה, זה לא חולשה בשטר, בדין שטרות. זה בדין שזה לא כסף. הרשב"א מקשה אומר שאם גם זה שיטת הרשב"א, יש הרבה ראשונים שחולקים על זה, ששטר התחייבות לא יכול להתחייב. לא נקרא, יכול להתחייב, אבל זה לא נקרא כסף. זאת אומרת ששטר התחייבות גם בקידושים, נגיד, לפי הרשב"א, אי אפשר לקדש אישה בשטר התחייבות. למה? בגלל ששטר התחייבות זה לא כסף. נראה עוד מעט שזה קצת קשה, קשה מאוד אפילו, אין לי תירוץ לזה. לא, זה שיטה שלישית שהוא לא מדבר עליה, זה המחשל, ככה המחשל מזהיר פה את הסוגיה, זה שטר של אחרים. אבל פה מדבר שאני כותב שטר, לפי הרשב"א, אני כותב שטר לאישה, הרי את מקודשת לי במה, אין לי שום גרוש. אני כותב לך עכשיו, אני כותב לאישה שטר שהתחייב, אני מתחייב לכסף, ואז תהיה מקודשת, הרשב"א אומר שלא תהיה מקודשת. מה הקושה שלי? זה אפילו לא קושה, זה שאלה. למה זה לא? זה שווה כסף. אוקיי, נראה זה גם שאלה, אבל פה זה לא אותו דבר. הבייס הליבי שואל קושה שגם איתה את הקושה שלכם. אבל בוא נראה לאט לאט. אני שואל קושה, אבל אין לי תירוץ לזה, אז אני רוצה להאריך לזה. למה זה לא שווה כסף? אם אפשר למכור את השטר הזה? אפשר למכור את זה. נגיד אני מתחייב לך 100,000 דולר, אני יכול למכור את זה 60,000 דולר? אפילו 40,000 דולר. אתה יודע שאני, נגיד שאתה יודע שאני עשיר, ואני עכשיו יש לי שטר, מה? כמו מילווה, מה עשמילווה? גם במילווה זה שווה כסף. אם אתה לא מתכוון לזה, אני מתכוון. לא, הוא לא מתכוון לשווי שלך, הוא מתכוון לכסף. אתה אומר, אז הרשב"א לא אומר את זה, הרשב"א אומר שזה לא נקרא כסף. אולי אתה צודק שאם הוא מתכוון בשווי של השוק, יהיה מקודשת. יכול להיות. טוב. אפשר לגמרא בעצמו, מה הוא רוצה, זה שווה כסף. אבל זה קשור לגמרא. זה
אבל יש מורה יותר מפורשת. לא, אבל שם זה לא. אני אגיד לך למה זה. עוד מעט. שם זה לא קושיה. אבל יש מורה יותר מפורשת, לגבי ודברי. שמה? כן. שרבים שם למבחן. כן, שם כתוב שיש לך זה, אני הוא כסף. עוד מעט נגיע לזה. כן, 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 בדיוק, בדיוק. נראה עוד מעט, עוד מעט נראה את זה. טוב מאוד, אבל זה השאלה. אז הרשב"א מביא ראיה, מביא ראיה מפדיון הבן. שבפדיון הבן, מי שרוצה לבדות את הבן שלו על ידי שתי התחייבות, זה לא פועל. זה לא פועל. אז שם, אז רואים שפדיון הבן זה לא כסף. אז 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 הוא אומר, אז אז אם זה קרה, זה לא חושה בשטר, זה לא חושה בשטר, זה מה זה, זה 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 שהשטר הוא לא כסף ופה צריך כסף, אז זה לא פיחי בכלל. אז בגלל החושה, אז בוא אומר שהפשט פה זה היה שטר קניין, שהיה לך אבא מינה שבשטר קניין הרי זה פדוי, גם זה לא הבנתי כל כך. אז מה אבא מינה ששטר קניין יעשה פדיון? ככה אז בוא אומר פשוט שהיה אבא מינה ששטר כבקנייני השטרות יעשה פדיון. איך זה עושה פדיון? פדיון צריך פדיון, לא? אוקיי. אבל איך אמירה זה יעזור לך? אתה צריך לה... כן, מבינים? כסף דרך כתיבה במקום דיבור? לא, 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 הוא מדבר שתשתקל ברשב"א. הוא אומר שזה לא שטר התחייבות, זה שטר פדיון. אז אני אשתמש שמדיני שטר, השטר לא יכול לעשות פדיון. אני אומר, למה הוא לא יכול לעשות פדיון? לא בגלל, אני יכול גם להקשות על הרשב"א, אבל זה לא, אני לא רוצה לעשות מהר, אבל אין לנו זמן. אבל אם אין לנו זמן, צריך להתעמק בו. אני יכול להגיד, זה גם לא חושה בשטר, אלא חסר פה המהות של הפדיון שצריך להמיר את הכסף. אחרי זה, בכסף. ככה אתה רוצה להגיד? כל מיני. אבל איפה הוא מעשה פדיון פה? איפה הוא מעשה פדיון? שאתה יכול לעשות פדיון בלי מציאות של פדיון. כמו שמחיר, אפשר למכור בשטר? יש מחיר למכור שדה בשטר? כן. עכשיו, זה מה עם הכסף יביא לו כסף אחרי? טוב, שמה עניין של פדיון? אבל הפדיון, מה זה פדיון? אתה רוצה להגיד פדיון? זה כמו מחירה. נדבר על זה עוד מעט. טוב. או, אז זה, אז המקנה אומר שזה הפשט ברשי. המקנה אומר שהרשב"א לא הבין רשי, ושזה מה שמתכוון רשי. רשי לא אף פעם לא דיבר על שטר התחייבות. מה זה כתב גזבר שטר על מהות פדיון? אז הוא מביא ראיה שבדרך כלל המקנה עושה את השטר, פה הקונס, את השמשה, זה ראיה שזה כמו הרשב"א, יש לו שם פלפול שלם, ולא הגזבר כותב השטר, אלא הפודק כותב השטר, בסדר? מה זה אלמאות? או, אז אני שואל, אנחנו שואלים, מה זה אלמאות? זה אלמאות, אז נראה. אז אלמאות, אם זה קרה למה כתוב אלמאות. או, אז כדי להבין את זה, בוא נתחיל מההתחלה. הרשב"א אומר ששתי התחייבות לא עושה קידושים. מה הראיה שלו? מי? פדיון הבן. לכאורה אין קושיה גדולה נגד הראיה שלו. מה אתם אומרים? הוא מביא מפדיון הבן ראיה ש... מה? יש תרופה תוקה למה? לא, לא, לא. גם ב... לא, לא, אני אומר, הוא אומר מקידושים שהיא לא... שזה לא כסף. למה זה לא כסף? אומר שם זה דין אחר של תרופה תוקה. אולי לא חשבתי על זה, אבל יכול להיות משנה. אבל בספור. בספור, בספר יש בעיה. גם פה היא צריכה לקבל כסף, היא לא, לא קיבלה. מה, בקידושין? כן. זה עוד משהו שלישי, זה לא... לא, אבל יש הבדל ענק, אומר הבס הלוי. הבדל ענק, מה ההבדל? שפה הוא חייב, פה הוא לא חייב. אני חייב לך כסף. אתה בא ל... בוא נגיד לך, אני לא שילמתי לך את הכל אלו שלושה חודשים. אתה בא דופק על הדלת, אדוני יצא את הכסף. אני אומר, בסדר, אני אפייס אותך. איך אני חייב לשטר שאני חייב לך? אני כבר חייב לך. מה זה, מה אכפת לך מהשטר? יש רק כבר שטר הראשון. מה, נכתב עוד שטר, זה יעזור לך? אבל האישה היא לא, אני לא חייב לה שום דבר, אומר רבי סלבי. אז עכשיו אני מתחייב? אז זה כסף? אז מה הוא מביא ראי ימי? מה הוא מביא ראי ימי? מפיג'ון, שם הוא חייב, אז ודאי שהשטר לא מוסיף ולא מוריד. מה? זה חוב, מה שאתה שואל זה טוב. הבן של הבס הלוי, הרב חיים בריסקה, שאלו פעם, זה היה מעריב, הוא רצה לזה, הוא שאל, מה עושים קודם כל פדיון הבן, זה כבר הגיע הזמן, או מעריב? אז אחד אמר, תדיר ואינו תדיר, מה קודם? מעריב. אז אמר הרב חיים, הוא אמר, חס ושלום,
זה לא מזווה פתאום, זה חוף, זה ממש פירון חוף. גם אם נכנס חינוך מזה, גם אם נכנס חינוך, הוא שואל אותו קושיה, כמו הבסליבי, הוא שואל אותו אותה קושיה. זה פירון חוב, ממש פירון חוב. ופירון חוב לא עושים חשבונות, צריך קודם כל להחזיר את החוב, אחר כך שיהיה צדיק. אז צריך להחזיר את החוב. אני חשבתי אולי קצת למעט את הקושיה, הוא לא צריך להחזיר לאף. יש שיבוד נכסים בגמרא, אומרת בין הבן, אתם זוכרים את הגמרא שם, הוא צריך לבחור בין, עוד מאוד ללמוד, בין הבן או בין בין עצמו. כן, אז יש פה גם, אבל אלא מה ש כהן לא יכול לעשות את זה על פי דין, בגלל שכל כהן הוא יכול להגיד אני רוצה לתת לך, אני רוצה לתת לכהן אחר, אבל מקום מקום יש פה ממש חוב. כן? או אז זה קושיה גדולה, זה קושיה גדולה נגד ה נגד ה נגד ה נגד הרשב"א. אז איך להבין את הרשב"א? אז הרשב"א בדף ח' שם הוא אומר שמי שרוצה לעשות קניין פדיון הבן על ידי סודור זה לא טוב. והוא אומר זה דקדוק קצת, אבל ואפילו בשטר לא. מה, למה הוא אומר ואפילו בשטר? משמע שבשטר היה יותר רב המיני שאפשר לבדות בנו. למה בשטר? אז אולי יש פה ספור להגיד. איזה שטר הוא מדבר שם? סודר, הוא אומר ש מה? אפילו בשטר שם זה שטר התחייבוס. כן, שטר התחייבוס. הוא אומר, ואפילו בשטר התחייבוס זה לא. מה פתאום? אז זאת אומרת שבשטר יש יותר רב המיני מסודו. כי עניין סודר ודאי לא, ואפילו בשטר. אז מה יש יותר משטר? גם פה, הספרה, גם כמו שאמרנו רבי סליבי, הוא היה חייב, אז מה הוא מוסיף בשטר? אז מה צריך להגיד? אתה חושב לסבור של זקוף ומלווה? כמו שאנחנו אומרים לגבי מחירת שדה או כל מיני דברים שהוא חייב לו כסף, אז מה, אנחנו לא מתקופנו מלווה, עכשיו זה לא קשור עכשיו לשדה שלו לגמרי, חייב לו עכשיו סתם חוב בעלמה. לא הבנתי. הוא חייב חמש סלעים. הוא חייב חמש סלעים, כן. עכשיו כסתם הלוואי, עכשיו הכהן, זאת אומרת, הוא אומר לכהן, רגע, אני חייב לך חמש, אני אמרתי לבזות הבן שלי, אבל כאילו אתה קיבלת את זה, זאת אומרת, אז עכשיו לא, אבל צריך כסף, צריך פדיון. כתוב גם את זה, שזה רק פירון חוב. זה יותר מפירון חוב. יש פה בספרים שיש פה, כן, יש פה חלוס, יש פה שהוא שינוי, היו קדושו שנפקע את הקדושו, הוא צריך לעשות חלוס פה, זה לא סתם, במחילה הוא לא יכול להגיד, אחד שמוכל. לא, מחילה לא, שיהפוך את זה למילה, אז כיפס מילה. לא, הוא לא יכול, זה צריך כסף, זה כל הבעיה. אז בואו, אז מה אומרים, הבריסקורוב אומר יסוד גדול, אומר שהחוב נמצא בשטר, זאת אומרת שהשטר יש מחלוקה בין בית הלל, בית שמאי, אם זה כגבוי דמי, לא גבוי, אנחנו מזכירים בית הלל, זה לא כגבוי דמי, אבל הקסויס אומר זה קצת כגבוי דמי. מה הפשט? שהשטר הוא החיצים זה כדי לתפוס את הכסף. זה תפיסת כסף. בזמן שיש לך שטר, יש שיבוד נכוסי, אתה יכול לקח מלקוחו, קיבלת כסף. זה לא רק קיבלת התחייבות, קיבלת כסף. הוא תופס, ממש הוא תופס את השטס. בסודה זה רק התחייבות. אז זה פשיטה. בסודה והתחייבות זה פשיטה. שהוא כבר היה מחייב, אבל בשטה, אפילו בשטה, אז היה לך במינה שבשטה, בזה שאתה מקבל תפיסת הכסף על ידי השטה, אולי היה לך במינה שזה כן נקרא שקיבלת כסף ברמה, שזה יכול להפעיל קניין כסף. פה זה דק מאוד. זאת אומרת, אנחנו אומרים שקיבלת כסף, אולי כפירעון חוב זה מספיק. אולי אחד שחייב כסף ואין שטר וכותב שטר התחייבות, הוא פרה את החוב ברמה שהוא נתן לו מספיק תפיסה שהוא יכול לפייס אותו. ודאי שאם אני בא לך, אני התבטאתי לך $2,000, ואתה לא יוזרת לי את זה ואני מתחיל לפחד, ואתה לא כותב לי שטר שיש שיבוד ויש לי בית ואתה יכול לגבות את הכסף, אוקיי, זה רמת, היית ודאי שהוא יותר שמח שייתן לך קש $2,000, אבל בזה שקיבלת השטעה, זה מפייס, זה קצת פירון חוב, עכשיו אתה תופס את החוב בזה שאתה יכול לגבות את הכסף. אבל האם החזרת כסף ברמה כזו, יש לה דין כסף להפעיל חלוס דין של קניין כסף? זו השאלה. זאת אומרת, החזרת כזה כסף, פיראון חוב רמה שלא נתת גלט, לא נתת פה כסף אמיתי, אלא נתת שטר שזה תפיסה בחוף, האם זה ודאי רמה של פיראון חוב?
אבל האם זה מספיק כדי שזה נקרא כסף להפעיל קניין כסף? בא הרשב"א אומר שלא. כסף הוא מצד עשייה, מה נדון? לא יודע, זה צריך לחשוב, אולי אני חושב שיותר מהכסף. בחפסה, זה לא חפסה של כסף מספיק כדי להפעיל חלוס של קנייני כסף. אז בסודה זה פשיטה. אז הרשב"א אומר שלא. הרשב"א שאומר שלא. זאת אומרת, הוא ככה, הרשב"א אומר מעצמו, טוב שהרשב"א שואל את הקושיה בעצמו, הוא מתרץ. הוא אומר ככה, הוא אומר שזה אגיד גבי. יש פה, זה, כדי שיהיה קידושים צריך, לא יודע איפה לקח את זה, בקידוש, בגיטין, אני יודע שיש כזה יסוד, שבגיטין שאסור שזה יגיד גבי. זאת אומרת, הוא צריך לתת את הגט באופן מוחלט. ואם יש תנאי, שהתנאי לא יהיה לעולם, זה למדנו בדפים. אלא הוא אומר מחדש שגם בקידושים צריך להיות, לא רק בקידושים, כדי שיהיה כסף, אתה צריך לתת כסף. כל זמן שהנותן הוא איזה אגיד גבי, יש לו עוד יחס עם הכסף, לא יכול להסביר את זה. אז זה חוסר בדין כסף כדי להפעיל פדיון. זה דין כסף כדי לעשות קנייני כסף. לכן שטר לא מועיל. לא חושב, אני חושב שזה ממש בלא מדוד בדין. החשב"א לא מדבר בדת של הגברו. הוא מדבר שזה פה חסר בכסף, הכסף שמפעיל קניינים זה נתינת כסף, זה לא פירעון חוב. יש פה שני דינים, יש דין של פירעון חוב ויש דין של כסף שמפעיל קניינים. אז בזמן שאני מחזיר שטר, אז יש פה כן ברמה מסוימת פירעון חוב, אבל זה לא שם כסף כדי להפעיל חלוס דין של קניין. או כן. זאת אומרת, הפשט ברשב"א, הרבה פירשו את הרשב"א, שזה כמה שווה בשוק, כמו שאמרת, שווה כסף. אני לא חושב שזה הפשט. זה לא הפשט. זה הפשט שזה כסף, אבל ברמה של פירעון חוב, ולא ברמה של כסף שיכול להפעיל חלוס דין של קניין. נפקא מינה, נפקא מינה, לפי הווה מינה. ששתה התחייבות, כמו כמה ראשונים סוברים, יכול להפעיל קידושים. האם יכול טוב לקידושים? אחד שכותב שטר של שווה פחותו, שהיא מקודשת או לא לפי הרשב"א, לפי הווה מינה. אני אומר שכן. זה חידוש דין? לא, אם זה אתה אומר, כמו שאמרנו בהתחלה, שזה דין, כמה זה לא עולה בשוק, אז בשוק זה לא שווה פחותו. שהחוב הוא פחותו, שהחוב הוא פחותו, לא שווה פחותו. החוב הוא פחותו, הוא כותב אני חייב, אני מתחייב עליך פחותו. לא, זה החוב פחותו, זה שווי פחות מפחותו. אז השווי זה פחות מפחותו, אז זה ודאי בצד השווי היא לא מקודשת, אבל בצד שהנתינה, התפיסה בכסף זה כסף, אז היא קיבלה פחותו. אז זה כן פה, היא קיבלה. מה היה הסיפור? לא הבנתי את הסיפור של פחותו. אחד כותב לי אשתו, פעלה לו אשתו לקהלתו, הרי את מקודשת לי בהתחייבות שטר זה שאני חייב לך פחותו, והוא נותן לה את השטר, לפני שתי עדים. מקודשת או לא לפי אבא מיני. מה נתן לו? שלא יכול להיות שזה שווה פחותו. בשויבי זה שווה פחות מפחותו. אף אחד לא יקנה לך השטר של פחותו מפחותו. יקנה לך בחצי פחותו. אבל אם לפי אבא מיני שיש פה, אם הפירעון חוב ברמה של שיעבוד, ברמה של תפיסת חוב, זה היה נתינת כסף גמורה, להפעיל חלוס דין של קידושים, קנייני קידושים, הייתה מקודשת. אנחנו אומרים שכן לפי הרשב"א, לפי הווה מינה הייתה מקודשת. אלא שאומרים שלא, שהיא לא יהיה מקודשת בגלל שזה מה שאנחנו אומרים, שכסף זה לא רק פירעון חוב, כסף זה גם להפעיל קניונים, קנייני אישות, קנייני לחלל את הפדיון, וזה לא מונח, זה לא נקרא שלא יכול לעשות חלוס דין של קשן. עכשיו, מה עושים הגמר שאמרתם? מה עושים הגמור שאמרתם? הגמור מפורל בתת זין, אם אני זוכר טוב, תת זין עמוד עלי, הגמור אומרת, אתם זוכרים, הגמור אומר שעבד נבדי גירון כסף, זה או על ידי כסף, או על ידי גירון כסף, או על ידי שטר. הגמור אומר, שטר יחידומי. שטר יחידומי. אז הגמור אומר, אם זה שטר שכתוב על דמי, היינו כסף. אז זה קושיה פרונטלי נגד הרשב"א. הגמרה בעצמה אומר ששטר התחייבות זה כסף. אתם זוכרים את הגמרה הזו או לא? או, החשב"א מצחר, טוב מאוד שהחשב"א שואל את הקושיה ועונה, אם לא היינו בצרויס. מה? שם הלכה שלו אוג התגבי בעבדים? ודאי, יש הלכה שצריך כסף. לא, אוג התגבי, זה ההגבלה שהחשב"א אומר שחסר. ודאי, למה לא? אם הוא למד את זה 40 מיליון.
הגמרא אומר, שטר יחידומי, אילה משיך שטר, למה אפילו תחמיד, אינם אפילו לפני דין הזה. אמר, לא, סליחה, לפני זה. כן, כתיב כזה. אלא, שטר יחידומי, אילה מה דכתיב לה שטור האדם, היינו כסף. היינו כסף. מה זה כסף? אז בלי הרשב"א עצמו לא מאמין שאחד היה מתרץ את זה. איך היית מתרץ? הרשב"א אומר משהו נפלא. מה שאמרתם, מה אתם אומרים? יפה מאוד. הרשב"א אומר, כל זה לפי הווה מינה. הגמרא אומרת, זוהי אומרת, אמר רבו בסוף, זוהי אומרת שעבד יביא גופו קנוי. בגלל שהגמרא אומר, למה צריך שטר שחרור? שיגיד לו בשטר, לפי מחלוקת רש"י ותוספות בפשט, אבל שיגיד לו בעל פה, שימחול לו. אז אומרים לו, ימחול לא יכול למחול לו, בגלל גופו קנוי, ואין מחילה בגופו קנוי. צריך פה קניין, ושרק שטר יכול לעשות קניין. טוב. או הפקר יכול לעשות גיון, אבל להגיד לך שהוא חופשי זה לא מספיק, מכילה לא מספיק, צריך פה שיכתוב לו שטר. זו הסמר אין גופו כנוי, אבל מה שמה אומר הרשב"א, בא ומינו, גופו לא היה כנוי. אבל תשלום זה לא קניין. או, בדיוק, אז זה ראייה לרשב"א, זה אפר לא קשה, זה ראייה, שבא ומינה של הגמרא סברה שרק פירון כסף. אם זה רק פירעון כסף, שטר התחייבות, או יעשה פירעון מספיק ברמה שאפשר לשחרר את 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 העבד. אבל עכשיו שגופו קנוי צריך קניין. צריך מעשה קניין. כדי לעשות מעשה קניין, אמרנו שפירעון זה לא טוב, צריך שטר שעושה קניין, כסף שעושה קניין. שטר התחייבות לא עושה שום קניין. זה רק פירעון ברמה של תפיסת החוף, אבל זה לא כסף כדי להכיל קנייני וחלויס. ופה צריך חלוס להפקיע את גופו קנוי, שמשל גוף, נפלא ואף לבפלא. כך יוצא להלוכה שבין אדם שנותן לשני שטר חוב, כדי שיעבוד את המטופויל. זה מחייב פה. למה? כי זה כסף. כסף ותשלום, הוא לא גופו קנוי, למה שלא יהיה? למה לא? אבל יש דין שאתה לשלם לו בכסף, ככה בבקמה כתוב. פועל תא... לא, אם בהתחלה הוא נותן לו, אז ודאי שהוא לא... שהוא מסכים, ודאי לא, מה הבעיה? בסוף הוא שלח לו כסף... שהוא מסכים, ודאי שאם הוא מסכים, אין שום בעיה. יש דין שצריך לשלם לו בכסף, אבל אם עכשיו נותן לו שטר חוב... נו. אז כבר... והוא מסכים, ודאי שהוא חייב לעבוד. זה פשיטה. ודאי שכן, זה... אם לא מסכים פעם מטלטל, אם שוב בכסף, הוא לא יכול לשאת לו. כן. גם אחר כך נהיה מחויב להאמיר לו את זה לכסף, אבל עכשיו יהיה קניין. גם שהוא לא יסכים, זה לא יסכים. שזה ענק מיני. רק אני קצת קושה בכל המאמר הכי יפה מאוד, קצת קשה, לפי זה, לפי אב המיני, אז אף עבד לא יהיה עבד. הבי זין גוזר עליי, שאני לא עליי, על מישהו שהוא גנב, שהוא צריך ללכת לעבוד. בסדר, אני עושה שטר, מראש אני עושה שטר התחייבות, שאני חייב לו. אז זה קצת בעיה. מי עושה שטר? העבד. העבד אמר, הבית דין פסק שהעבד צריך ללכת לעבוד אחרי 6 שנים. הוא אומר, בסדר, אני לא רוצה לעבוד, אני רוצה לעשות גירעון, כי לפי אב המינה, אני אומר. אז לפי אב המינה, בפשט ברשב"א יוצא, שלפי אב המינה מגמור, שפירעון ברמה של שטח התחייבות זה מספיק. אז שכל עבד, במקום ללכת לצבא, במקום ללכת לעבוד, שיעשה שטח התחייבות. זה דינים, זה שבודים. אז שיעשה. אז כולם יעשו את זה. שיקחו לו את הבית. לא, גנב הוא קודם כל לוקחים לו, אני לא חושב. אני חושב שקודם כל לוקחים לו את הבית. רק אם אין לו שום דבר מוכים אותו. אחר זה שבודים, אבל שטח זה לא משחק. הוא גונה את השבודים. אבל מי שיש לו בית, עם קוק עבד, עם... לא, גובים מהבית. ודאי גובים מהבית. אין לו כלום. אז מי אמת לו שיתחייב? אני אומר שלפי זה יוצא שאף פעם לא... לפי אבא, זה לא ברור, זה לא למסקנות. לפי אבא מן אף פעם הוא לא ילך. אבל אם יש לה כסף, אם גובים לו את הכסף, כתוב הגמור שלגנב לא שם, אם גובים מיד. רק מוכים אותו אם הוא לא יכול לשלם. אבל לא יכול לקופת אדון בשטר. כן, הגמרא אומרת שכן. לפי אב המינה זו, אז אם הוא יגיד... אני חושב שזה קושה גדולה. זה קושה בעל הבתי שנגד הרשב"א, אבל זה קושה. מה אתה עושה עם זה? אם הוא יכתוב על השטר חום הזה, 750 שנה רוצה לשלם, אז מה? לא, זה בידי שלא.
הוא חי משלם עכשיו, חי משלם עכשיו, אין לו תפיסה, הוא צריך תפיסה לכסף עכשיו. רגע, אם קוראו את השוק, כי הוא לא משלם עכשיו. לא, הוא עדיין אחרי שהוא הביא אותו, הוא עדיין אחרי שהוא הביא אותו. בשטר, פועד עשה עצמו, בשטר יחידו, אחרי שהוא הביא אותו. אבל כבר חומר לפני שהוא הביא. לא, רגע, שנייה, לא. עכשיו יש עוד יותר חזקה. אתם מעריכים שעוד יותר חזקה. אני אומר שלפי המסקנה, גם, אז לפי המסקנה, הפטנט שלי טוב לכולם, עוד לא גופו קנוי. לפני שהוא הבנת. אז אני שואל עכשיו קושי עוד יותר חזקה. שגם לפי המסקנה, שגופו קנוי בזמן שהוא הבנת, אז אני אומר, אני עוד לא הבנת. אני עוד לא הבנת, אני עושה שתי התחייבות שלום לכם. אני פרצתי את החוב. איך החשבה איתה את? כן. בוא נגיד לפי שמוכרים אתה מתחור, הוא יודע את הרשבה, הוא הולך בבייזנד, אני מכיר את הרשבה, אני עושה לך את הרשבה, שלום, אני יוצא בחוץ. לפי שהוא משלם את החוב, מוכרים אותו? לפי שהוא פרע את החוב, מוכרים אותו? עושים בייזנד, עושים בייזנד. אני אגיד אדוני הדיין, אני עכשיו רוצה לשלם. אחד שאומר באמצע בייזנד, אדוני הדיין רוצה לשלם. אז אני לפי החשבה אני נותן את הכסף, אני חושב שזה קושה בומבה. זה הקושה של הבי סלבי. לא, בסדר, עכשיו פתאום אמן זה שירות דרך מונה, אז הוספתי שטר. פה אתה כבר יש לך שטר מקודם מקדמת דנא, מה הוספת עכשיו? לא הוספת כלום. אז מה הדבר אומר? היי, אז איך? הוא דיבר על תירי, התירי הפשוט יש לי חמישה ספויים. אתה הוספת עכשיו שטר, הוספת... לא, אבל הרשב"א מפרש בגמרא שלנו בט"ז. שאין הגמרא חשבה ושטר התחייבו זה יהיה כסף וגירעון כסף, זה לפני שגופו קנוי. אחרי שגופו קנוי זה לא טוב. עכשיו, מה אתה רואה מהרשב"א? שאם אין בעיה שגופו קנוי, לעשות שטר גירעון כסף זה כן טוב. אז אני שואל פשוט, גם לפי הווה מיניה, אז לפי זה לא, אין לך יצימצא של עבד. כל מישהו קצת חכם או שיש לו עורר דין טוב, יגיד לו, תכתוב מהר, שטר חוב. וגם לי אני אומר לפי המסקנה. לפי המסקנה, לפי שהוא נהיה עבד, שישטר טוב. אני אומר, כל עורר דין טוב ייתן את הצעה הזאת, ולא יהיה עבדים. זהו, זה מה שאולי. למה לא? אם הוא כבר עבד, הוא לא חייב שום לעשות. סטופ, השפה בגמר הוא עבד, בטן זה אני הוא עבד. הוא עבד, הוא עבד, לא שהוא פה נעשה עצמו, הוא כבר עבד. אז יפה, הרמב"ם רוצה להגיד ככה, לא יודע אם זה נכון מה שאתם אומרים, אבל זה אפשרות. אתם אומרים, 200 שטר התחייבות זה כסף, אם אין לי כסף, אם אין לי חיוב, כמו הבי סלבי. אבל עכשיו שאני עבד, אני כבר פטור מיד, אז זה כן כסף. מה שאין כסף, כמו יצא, זה יפה, זה שירות. חייבים להגיד מה שאתם אומרים, בגלל אם לא, זה לא מובן. לא רק חייבים, הרי כל העניין של כגוב מדומי, זה הפשטו, זאת אומרת, עכשיו זה להגיד, ועכשיו עשיתי זה כגוב מדומי. אבל אם הגנב חייב לה נגנב כסף. כן, כן, כמו המסכם. יפה, יפה. אתם אומרים, טוב, אני מסכים איתכם. טוב, בוא נגמור את זה. אז... או, רק, אז לפי זה, הצינו... זאת אומרת, יש לנו פה שתי זווי דינים. דין אחד של פירעון כסף, דין שני שהכסף יכול לעשות. אז אולי זה הפשט ברשי. שאלנו ברשי, למה כתוב מה עוד ברשי? אז אולי, לא כמו הרשב"א הבין אותו, אולי הרשי עשה שילוב של שתיים, אחד קצת התחיל להגיד את זה. זאת אומרת שצריך, שטר התחייבות זה לא. אבל אולי הרשי אומרת שיש פה שטר קניין, לפי הווה מיניה, אבל השטר קניין שלא עושה פירעון כסף, זאת אומרת יש פה כדי לבדות את הכסף. סליחה, כדי לחלל את ההקדשות, כדי לחלל את ההקדשות, צריך שתי דברים. צריך קניין וצריך גם פיתיון. פירון חוב, להחזיר את הכסף לגזבה, אם לא זה, זה שטויות. מה שאלנו בהתחלה. מה זה לעשות שטר קניין בהקדש? זה לא מבין. לא מבין. אתה צריך לעשות פיגל, אתה צריך... מה, אתה... יש שם... זה כמו שאתה חייב מיליון דולר, אתה אומר, אמור, בלונדוס אני עושה קניין, אני פתור. ודאי שלא. תחזיר את הכסף. אז אתה חייב כסף לגזבו. אתה חייב להמיר את הסכום שיש קדוש הדמין למחר. בלי מעות אין לך שום משמעות של קניין, קניין שטר. אז אני חושב שרשי עשה פה קוקטייל. הוא אמר, מדובר גם בשטר וגם במעות. זאת אומרת, לא כמו הרשב"א שאומר שהוא דבר רק על המעות, ולא כמו המקנה שאומר שאומר על קניין, בגלל אם כל מלאמות כתב מעות.
אז הוא עשה באמת שטר קניין, אבל עם חיוב ממות, עם מאות בתור השטר קניין, כדי שיהיה לנו שתי הדינים בפדיון שטר, והרבה מינה שכן יהיה טוב. השטר יעשה את הקניין, והמאות בתור השטר יעשו את הפיראון של הכסף ברמה של פיראון חוב, שזה מספיק כדי לקרוא פיראון. אז אנחנו אומרים, הפיראון אולי הוא טוב. אבל מה שלא טוב, שאין בפירעון הזה אין מספיק דין כסף כדי להפיל פיג'וין של ה... מה? השטר עושה את הקניין. עכשיו, על מה אני עושה את האמירה של הכסף? על פירעון שהשטר גם עושה אותו. בגלל זה אני עושה שטר קניין. אבל אני כותב כסניף בשטר פיניין שאני גם מתחייב מאות. למה את זה? בגלל שכדי לעשות פיג'וין הקדש... יש לי בבית, זה לא טוב? לא, פה במעשה אין לך שום דבר. אתה צריך להאמיר חלק מהקניין שאתה מאמיר. אתה צריך לעשות גם קניין וגם להאמיר שתיהם, זה מה שהוכחנו. אז אם אתה עושה רק פיראון זה לא טוב. קניין זה בצורה של... כן, אם אתה רוצה, כן. הקניין זה הקניין וגם המור. אז עכשיו, אמרה, אתה יכול לעשות את זה על ידי פיראון של תפיסת חוף, זה כן, הבעיה הוא לא כאן, אלא שזה לא, זה לא מספיק כסף כדי להפעיל חלוס, כמו בקידושים, וזה, זה מה שאומר רשי, כדי לעשות, לא יודע אם יש עוד איך איתים זה. אני מחזיר כסף למקדש בלי לעשות חלוס, בלי לעשות קניין. לא יודע אם זה אפשרי, אבל זה לא יהיה טוב. לא יהיה טוב. אפילו אם יחזרת כל הכסף, אבל לא עשית מעשה פיג'ן בפיג, באנגלש, כדי להפקיע קדושו, ולהעביר אותם מקום, צריך פה זווי דינים, צריך פה גם קניין, ולבדות ולבחוע, שני דברים ביחד. בגלל זה הראשי אמר את שתי הדברים. הוא אמר גם הקדש וגם פיג'וין. כן? הרב חיים אומר, זה מפורש, שצריך מעסיק כאן בספר, הוא אומר שזה לא מספיק להחזיר את הכסף, צריך מעסיק קניין. טוב. זה מה שאנחנו אומרים. השטר יכול אולי להיות טוב כפיג'ון, אבל לא כקניין. כקניין להפקיע את הקדושו, הוא לא יכול לעשות את זה. כן, רק כדי לגמור, אני רק מסיים. כן, זהו. אז זה הפשט ברש"י. עכשיו, לפי זה אולי הרווחנו גם הקושה המפורסמת, לא יודע אם אתם מכירים את הקושה של אקסויס. עכשיו שואל, מה, איזה שטר מדובר פה, באבא מינה? אם מדובר על שטר, על הקדשות שזה קרקאויס, יש דין, לא יודע מאיזה דין הוא לקח את זה, שלא פודים קרקאויס. שזה קצת קשה לי, בגלל שיש גמרא, אולי לא פודים, מי שבחר, הוא יכול לקנות בחזרה. מה זאת אומרת, לא פודים בחור? לא, בשטר אומר, בשטר לא מורידים במטלטלים. אז זאת אומרת, אקסויס אומר כדבר ראיתי זה... אקדש אחר על ידי קרקע, כך נתו. למה לא? אם יש לי דברים שהם אקדש, אני לא יכול לבדות אותם על ידי קרקע. קרקע, כן, זה ודאי. אתה לא יכול לבדות על ידי קרקע, כן. אבל, לא, אבל פה הוא שואל את הקושי הפוך. הוא אומר, איזה אקדש אני צריך לבדות? אם זה קרקע אויס, אז אין פיג'ון בקרקע אויס. לא, אבל זה שוקים מפורשים שיש בן אדם... לא, זהו, זה הבעיה שיש לי עכשיו. ואם זה מטלטלים, שטר לא מטלטלים. אין שטר למטלטלים. אין שטר למטלטלים. מסתם הוא לא רוצה, ודאי שהבעלה הזה כתוב מפורש, אתה יכול לקטות בחזור. אז זה שטר חוב, זה מובן דווקא. זה בדיוק, המקדיש הוא יכול לבנות עד היובל, והיובל מתחלק לכהנים, אבל מסתם שם, אז מסתם הוא מדבר, אבל מכל מקום, לפי מה שאנחנו אומרים, זה מתורץ, בגלל שאולי זה מדבר פה המטלטלים, ואז הם מדברים פה המטלטלים, אבל פה הקשטר, הוא לא קונה את המטלטלים. הוא בכלל לא המטלטלים, הוא לא אדם שחייב כסף. או, הוא לא מטלטל, הוא להחזיר את הכסף אחד ולהכפיל ולפקוע את הקדושו שיש בה מטלטלים. הוא לא פחל כפיראון, כי אני קונה את המטלטלים. הוא רק פה פוקע את הקדושו, הוא עושה חלוס אחר לגמרי, זה לא קניין של המטלטלים.
הוא מחזיר את הכסף, ושאתה יכול להחזיר את הכסף, להתחייב על כסף, זה תפיסה בחוב. וגם הדבר השני, הוא יכול להפעיל חלוס דין שיש פה, שהוא פוקע פה בקדושות דומים, וזה לא קידום לטלטלים בכלל. מה קורה שמשטר או לטלטלים? לטלטלים. אם אני עכשיו כותב לך שטר, הרי השולחן שלך קנוג לי בשטר, זה שום דבר. אפילו משתי עדים הכל. אין קניין מטלטלים. אם יש בשטר את הכסף שבא... כן, שטר זה לא קניין מטלטלים. שטר קונה רק קרקע, לא מטלטלים. אז פה אומרים שהוא לא קונה את המטלטלים. השטר עושה משהו אחר לגמרי, הוא לא קונה לגמרי. הוא פוקע את הקדוש הדומים שיש בו.